שתמצא את האדם הנכון, זה ירגיש כאילו הגעת הביתה. מה זה הגעת הביתה? אתה בא הביתה אחרי יום עבודה, פותח את הדלת, זה המקום מוכר לך, נעים, אתה מוריד נעליים, אתה יושב על הספה בכיף, שותה קוסמית, ומרגיש שפה אתה באמת יכול להירגע ולהיות עצמך. זה להגיע הביתה. אז זה נשמות תאומות, שאתה מוצא את האדם הנכון, זה מרגיש כמו בבית. נראה לך, אני אגיד לכם שלושה דברים לגבי זה. אחד, איך היה בבית? בבית באמת היה ככה? היה נעים ונחמד וזה, או שהיה זוועה בבית בילדות שלך? זה היה מוכר, וכשאת פוגשת מישהו, וזה מרגיש לך כמו בבית, תזכרי טוב מאוד מה היה בבית, ואיך היה בבית, וכמה טוב זה בבית, ואיזה הורה נרקיסיסט היה לך. זה דבר ראשון. דבר שני, בוא, יש פה משהו קורבני, זה הכל תלוי בו. אם אני אמצא את האחד, אני אהיה מאושרת. הבא שאני לא מאושרת, כי לא מצאתי את האחד, זה לא קשור אליי, זה לא קשור אליי, זה לא משהו שאני עושה, זה לא קשור לשום דבר. זה אם, זה תלוי בו, אם הוא האדם הנכון. לא, זה תלוי בך, את צריכה להיות האדם הנכון, את צריכה להיות האישה שיודעת לעמוד נכון על המגרש. ואז יגיעו אנשים מצוינים, אולי הבן של השכן יתאים לך. זה לא אחד מיוחד נוצר בסין עבורך, אף אחד לא נוצר בסין עבורך. זה תמיד איזה דוד מחוב הרצל שצובעת אותו בזהב. ושלוש, אני אגיד לך, בחיים אתה לא מחפש שיהיה לך איזה מקום עם מים עומדים ושקטים. אתה רוצה לגלוש טוב בים הסוער. החיים הם תמיד ים סוער. אתה לא שוב בבית ואומר, חפש את העבודה שבדיוק מתאימה לי. אתה יוצא לעבוד במקדונלד ומגלה שמתאים לך לעבוד, ובסוף אתה נהיה מנכ״ל מקדונלד. ככה זה עובד בחיים. אז חמודה, זה לא עובד ככה. את צריכה ללמוד לגלוש בים הסוער, ואז כן, הים הוא סוער, כי החיים הם סוערים. איך אומרים? הנירוונה היא בסמסרה, כלומר, ההערה היא נמצאת בתוך היומיומיות הקשה הזאת, זה החיים. ולא יום אחד אני אהיה מישהו, וכל יהיה פוצי פוצי, לא, יהיה בעיות, אבל אני גלוש מצוין. רוצה לשמוע עוד? מוזמנת לבוא מחר. יום שבת 14/9, בר גיורה בתל אביב, יש את ההופעה שלי, יש פה לינק לכרטיסים, את בטיקטוק או אינסטגרם, יש לינק בפרופיל שלי, אנחנו ניפגש שם.